תודה רבה לכם. זה לא דבר של מה בכך, ההתגייסות שלכם, וגם לא התוצאות שהושגו עד עכשיו. אנחנו במשך שנים נערכים להגן על מדינת ישראל מפני איומים קיומיים או איומים גדולים מאוד. קשה להגיד שנערכנו בדיוק בתחום הזה, וקשה להגיד שמישהו בעולם נערך, אולי מדינה אחת או שתיים, אבל גם כן בהיקף מוגבל מאוד. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שנמצא חיסון, או שלא נמצא חיסון. לפחות לא בשנים הקרובות. אם נמצא חיסון, אם אתם תמצאו חיסון, אתם תביאו לעם ישראל שמגלה חוסן רב, תביאו לו חיסון, זה דבר עצום, אבל תביאו את זה גם לאנושות. אני חושב שאין משימה חשובה מזו שאתם עסוקים בה כרגע. בהיעדר חיסון אנחנו נצטרך למצוא את הפתרונות האחרים לאפשר שגרת חיים שנותנת כלכלה סבירה. כלכלה סבירה זה כלכלה שצומחת לפחות 2%. אחרת אנחנו נהיה ברגרסיה מתמדת. ואני חושב שגם שם יש תחומים רבים שאנחנו מצפים ומבקשים את ההתגייסות שלכם. יש הרבה תחומים, אתם מכירים אותם יותר טוב ממני, אבל אני לא הייתי ממקד, אני כן הייתי ממקד את המאמצים הגדולים למציאת החיסון, אבל בה בעת הייתי מקדם גם דברים אחרים שמאפשרים לנו במקטע הבדיקות, מהירות הבדיקה, העניין של הנוגדנים, להגיע למצב שאנחנו יכולים לאפשר לאוכלוסיית ישראל, כנראה לכל האוכלוסיות, לתפקד גם במצב של היעדר חיסון. זאת אומרת, זה שתי משימות. אם אתם צריכים לבחור אחת, חיסון. אבל אם יש לכם אפשרות לקדם במקביל, אנא קדמו במקביל. ואני אומר את זה לכם, משום שבעצם כל התקוות של אזרחי ישראל ושל מדינת ישראל נתונות לכם. אז אני רוצה להגיד לכם שוב תודה, בהצלחה גדולה, מהירה אני מקווה. תודה רבה לכם. תודה.